אומרים שזה לא מנומס לשאול אישה בת כמה היא. אולי זה משום שיש לנו איזו ציפייה לא ריאלית שנשים ישמרו את הנעורים שלהן לנצח. אז מה קורה כשהגיל נותן את אותותיו? הערב הרחקתי עד לבאר שבע כדי לפגוש את גלוריה. וב50 הדקות הקרובות אני עומד ללוות אמא ל4 ילדים שחולמת על העבר. תראי זה עבר פה איתי. כן. יואו. ולהראות לה ולכם שאפשר לאהוב את מה שכאן ועכשיו עם כל השינויים שהגיל מכתיב. יואו! נראה אם היא תצליח להתמודד מול האויב הכי גדול שלה, היא עצמה. נורא. אני לא רוצה להתבגר, אני רוצה להישאר אחורה, אני רוצה להישאר צעירה. נראה אותה מתמודדת עם מה שאנשים חושבים עליה באמת. אני בשוק. ולבסוף השאלה הגדולה. פחדתי, אמרתי זהו, מה הוא כבר ימצא בי? האם היא תסיים את המסע אל עצמה מצוידת ביכולת ובאומץ לעמוד מול כולם ולקבל את עצמה באופן הכי שלם שיש, בעירום מלא.